אין כמו מקלחת של בכי, כדי להחזיר אותנו לנוכחות, כדי לקרוא לכל החלקים שיצאו מאיתנו, לחזור ולרדת ללב. בעולם הכאוטי הזה שאנחנו נמצאים בו, הכל מהיר. ואנחנו, האנשים שמחוברים ללב, ממש מתקשים לעמוד בקצב, ולהיות בנוכחות, ולא להיות בניתוק. אני יודעת את זה, כי הייתי שם שנים. אז אנחנו, בעיקר אנחנו, האנשים הסופר רגישים, רוצים לחזור לנוכחות כמה שיותר, ולוודא שמהמקום הזה אנחנו פועלים, מהלב שלנו. אין לנו דרך אחרת. כמה שננסה להתאים את עצמנו לעולם, זה לא יעבוד לנו. כל מה שנותר זה לרדת ללב, להרגיש אותו, להיות עם עצמנו, ואז לוודא שמהמקום הזה אנחנו יוצאים לעולם. אז יכול להיות ששמנו לנו משהו בלוז, ואין אותנו כדי לעשות את המשהו הזה. זאת יכולה להיות המשמעות של לבחור לחזור כל הזמן ללב. זה בסדר. זה בסדר ששמנו משהו בלוז, ואנחנו רגע לא בהכרח עושים אותו, כי אנחנו עוצרים להרגיש את עצמנו. ואם יש משהו שאנחנו שמנו בלוז, ואנחנו ממש רוצים לעשות אותו, אנחנו אומרים לרגע שזה רגע, אני אפגוש אותך מאוחר יותר, אבל אנחנו נחזור לפגוש אותו. כי ככה נוצר אמון. ככה נוצר אמון. שאנחנו אומרים לעצמנו משהו, ועומדים במילה שלנו. אז לכל האנשים הרגישים, שאני ביניהם, הסופר פתוחים לעולם, לכל האנרגיות שקיימות מסביבנו, רק לוודא שאנחנו פועלים מהלב שלנו, כי זה המרכז שלנו.